שלום, אני שוב איתכם, כאן איילת בוקאי. אנחנו ממשיכים עם הסדרה של השיעורים על מערך דו ממדי והיום יהיה לנו שיעור קסום במיוחד. זהו, שיעור שתיים, יסודות מדעי המחשב. מה נלמד היום? היום נלמד על מטריצה ריבועית, שבמטריצה ריבועית יש לנו אלכסון ראשי ומשני, ונלמד על ריבוע קסם במשך כל השיעור, נטפל בו. מהו מערך דו ממדי ריבועי? לא קשה לדעת, זו מטריצה ריבועית, שבעצם זה אומר שמספר השורות ומספר העמודות שווה. בעצם אנחנו רואים את זה, כמו שאנחנו רואים פה, זוכרים את הכלבלב החמוד שמשחק ומנצח, ו x מיקס טריקס מהשיעור הקודם, יש לנו גם את הסודוקו ועוד המון משחקים שבעצם אנחנו מדברים, שח ועוד הרבה משחקים, שמשחקים בעצם על לוח שהוא ריבועי, וגם בדברים אחרים בחיים שאנחנו נראה בהמשך, אנחנו משתמשים במטריצה ריבועית. מטריצה היא רצה מהגודל שלה הוא n, כמו לאורך הכפל שעשינו פעם שעברה, ומאפס עד n מינוס אחד, גם בשורות, גם בעמודות. זאת מטריצה ריבועית. ריבוע קסם זה מקרה מיוחד של מטריצה ריבועית. הוא ריבוע n על n. יש לנו מגדלים שונים, כמה שהוא יותר גדול זה יותר מורכב, אבל שבגדול, אם אנחנו מדברים על מטריצה, על ריבוע קסם בהגדרה הפשוטה שלו, סכום איברי כל השורות. כל העמודות ושני אלכסונים הוא שווה. ואנחנו ניכנס לזה יותר בהמשך. רואים פה, הימני הוא 3 על 3, שנועה 4 ו-4 ו-5 על 5. ריבוע קסם, קצת היסטוריה, האזכור הקדום ביותר של ריבוע קסם היה לפני כמעט 4,000, יותר אפילו מ-4,800 שנה בסין, ב-2,800 לפני הספירה, מקווה שעשיתי את החישוב נכון. האגדות מספרות כי ריבוע הקסם הזה נראה על גב של צו. על הגדה של הנהר הצהוב, לא. מה שאומרים שהנהר הזה היה עולה על גדותיו, והם כל הזמן פנו לאל של הנהר ולא ידעו מה לעשות כדי שיפסיק להציף את הנהר, ואיזשהו ילד ראה את הצו הזה, והוא ראה שעל הגב של הצו יש מספרים. אם תסתכלו על הנקודות, תוכלו לראות שיש לנו פה כאן נקודות וכאן נקודות, אתם יודעים מה, שיהיה לכם יותר קל, פשוט נלביש על זה את המטריצה. בעצם מה שהוא ראה שיש מין מערך כזה, יש מטריצה עם מספרים על הגב של הצו, וסכום כל שורה, כל עמודה וכל אלכסון הוא 15. והוא אמר, אם נקריב לו 15 קורבנות לאל הזה, הוא יפסיק להציף את הנהר, ואכן כך היה. אז בעצם אנחנו כבר יודעים מלפני כל כך הרבה שנים שדובר על ריבוע קסם, וזה משהו שלאורך כל ההיסטוריה, גם במתמטיקה זה המעניין, אבל גם בנומרולוגיה וגם במיסטיקה. יש איזשהו מתכון לבושם, שעל פי לוח, על פי ריבוע קסם יש המון דברים, אתם יכולים לקרוא המון דברים על, על ריבוע קסם. אבל מה זה קשור לענייננו? אולי תשאלו, אז אנחנו נדבר היום על בעצם איך בודקים אם ריבוע, ריבוע קסם הוא באמת ריבוע קסם נכון או לא. אם אנחנו לוקחים את שני, שתי המטריצות האלה, השמאלית, אם אנחנו נסכום את השורות והעמודות, מאוד קל לראות ששש ועוד שבע ועוד שתיים, גם בלי לעשות חישוב, זה לא שווה ל-16 ועוד אחת עשרה ועוד שתיים לעומת זה אתם מוזמנים לעצור ולבדוק, לספור את המטריצה ה-4 על 4 שיש לכם מצד ימין, שהיא אכן ריבוע קסם על פי ההגדרה הזו. למדנו כבר בשבוע שעבר איך לסכום שורות, מה שנחמד במטריצה ריבועית, ש... וראינו אפילו דוגמה, ראינו את זה עם הלוח הכפל ועם עוד איזושהי דוגמה, אנחנו לא חייבים להשתמש במט לנקט ומט אפס דוט לנקט על העמודות, כי זה אותו מספר. אז אנחנו יכולים פשוט להשתמש במה במטות לנקט עבור שניהן, כי זה אותו דבר. ואנחנו רצים באותה שום צורה לולה חיצונית, לולאה פנימית, וסוכמים כל שורה. כנ"ל לגבי העמודות, אם אנחנו יודעים מה גודל המטריצה, אנחנו אפילו לא צריכים להשתמש בתכונה לנקט, פשוט יכולים להשתמש בהן, בגודל של המטריצה, ולסכום כל שורה. עוד לא למדנו מה עושים עם האלכסונים. אז במערך דו-ממדי ריבועי, או מטריצה ריבועית, אנחנו יכולים להתייחס לשני האלכסונים. האלכסון הראשי, והמשני הראשי, הוא מתחיל מ-0,0 עד לשורה האחרונה ועמודה האחרונה למטה, במקרה הזה n-1,n-1, אנחנו לא יודעים, זה כללי לכל גודל מטריצה. אם אנחנו פה מדברים על מטריצה של 5, אז זה יהיה מ-0,0 עד 4,4, והמשני שהולך הפוך, שהוא בעצם ניצב לה. אז בואו ננסה לראות איך אנחנו, כשאנחנו רוצים לסרוק את איברי האלכסון הראשי, כדי לסכום אותם, לדוגמה, בשביל, בשביל לבדוק אם באמת יש לנו ריבוע קסם, בואו נראה בעצם, יש לנו פה מטריצה n על n, במקרה הזה 4 על 4, האלכסון הראשי מתחיל מ 0 0, עד n מינוס 1, n מינוס 1, במקרה הזה אנחנו רואים שיש לנו 0, 0, 1, 1 2, 2, 3, 3, מאוד מאוד קל לראות מה החוקיות, נכון? כל האיברים במטריצה שהמציינים שלהם זהים, הם בעצם על האלכסון הראשי. אז אם אנחנו רוצים לסכום אותם, אנחנו פשוט סוכמים את כל האיברים האלה. אז זו החוקיות, מאוד פשוט. המציינים של העמודה זהים. מה קורה באלכסון המשני? האלכסון המשני הוא לא כזה פשוט, אבל גם לא, הוא לא מסובך. שוב, אנחנו עם אותה מטריצה, אנחנו הולכים פה. עדיין אנחנו שורה ראשונה, אבל מהעמודה האחרונה, מ-0 n-1 ועד השורה האחרונה והעמודה האחרונה, ועד n-1, 0. מה החוקיות? בואו נראה, האיברים שלנו 0, 3, 1, 2, 2, 1, 3, 0, אם אתם רוצים קצת לחשוב לבד, קחו לכם דקה. מה שאנחנו רואים פה בעצם, שהחוקיות, שאם אנחנו רוצים לסכום את המציינים, אם אנחנו סוכמים את המציינים של השורות והעמודות, בעצם זה שווה ל-n מינוס 1. וזה נכון לגבי האלכסון המשני, האיברים באלכסון המשני, ורק לגביהם. אז אם אנחנו הולכים על הראשון, למעלה בצד ימין, 0 ועוד 3, n-1, 1 ועוד 2, 2 ועוד 1, 3 ועוד 0, וכל האחרים לא עונים על הדרישה הזאת. אז בעצם ככה אנחנו מגיעים לתבנית של מת i, n-1, מינוס מינוס i. זה המשלים. למשל, אם i שווה 0, n שווה במקרה הזה 4, פחות 1, פחות i, 3, 0, 3. אם i יהיה 1, אז נקבל 1, 2 וכולי. זהו, אז זה בעצם התבנית של האלכסון המשני, ואנחנו משתמשים בזה להמון חישובים. כאן אנחנו יכולים לראות איזה אנחנו רוצים להדפיס את הערכים של האלכסון המשני, אז אנחנו פשוט עוברים בלולאה אחת, לא צריכים שתיים, כי אנחנו תמיד יודעים שהכל מתייחס לאותו מציין I, אז לכן מספיק לנו לולאה אחת, ואנחנו מדפיסים את מט איי איי, שזה יהיה מינוס 10, 30, 25, 4 ארבע. משני. אמרנו i n-1-i, מינוס I, ואנחנו נדפיס פה את האיברים האלה, כמו שראינו קודם. בואו נעשה דוגמה, נכתוב תוכנית שהיא תבנה לנו מטריצה בגודל n על n, התוכנית הראשית תגריל ערכים לאיברי המערך, נכתוב תוכנית שתדפיס את המטריצה ונכתוב פעולה שתדפיס את סכום האיברים בכל אלכסון. אז בואו ניכנס, ופה במקרה הזה... תוכנית מאוד פשוטה, שוב, אנחנו כבר ראינו אותה גם פעם שעברה. אני רוצה שתצא לי מטריצה כזאת יפה וישרה, אז אני החלטתי שאני מגרילה רק מספרים דו-ספרתיים. אה, דו זה שיצא לי כזה יפה, בלי לעבוד יותר מדי קשה. תמיד אפשר לקבל מטריצה יפה, אבל בלי לעבוד קשה. אז אני החלטתי שאני מגרילה מספרים מ-10 עד 60. לכן, במאט רנדום אני עושה כפול 50, כדי שאני אגיע מ-0 עד 50, אבל אני מוסיפה לזה 10, אז יהיה לי מ-10 עד 60, אתם כבר יודעים איך זה עובד. ואני אזמן שתי פעולות, print matrix ו-print matrix diagonals, להדפיס רק את הערכים באלכסונים. אז print matrix מאוד פשוט, ראינו את זה קודם, עוברים, מדפיסים אחד אחד, במקרה הזה אנחנו סרוקים לפי השורות, והנה קיבלנו, אתם רואים את הצורה בצורה יפה של מטריצה, קיבלנו, בזכות זה שכולם הם, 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 הם דו-ספרתיים, דו ופה אנחנו מדפיסים את אברי האלכסון. מה שנחמד, בגלל שאנחנו בעצם ה-I שלנו, אנחנו יכולים להשתמש, הוא אותו I, <laughs> באותה מטריצה. אנחנו לא חייבים שתי לולאות, לולאה אחת עבור האלכסון הראשי ואחת עבור המשני, אנחנו יכולים בעצם לעשות את זה באותה לולאה. אז זה מה שאנחנו רואים פה. אנחנו מגדירים שני משתנים, אחד סכום של, שור, של האלכסון הראשי, אחד סכום המשני, ובאותה לולאה אנחנו פשוט סוכמים, אתם רואים, סם דיאגונל M, סם דיאגונל S, ומדפיסים את, בעצם את סכום כל אחד מהאלכסונים. והנה קיבלנו, אתם גם כאן, מי שמאוד רוצה, יכול לעצור את ההקלטה ולבדוק אם החישוב הוא נכון של האלכסון הראשי והאלכסון המשני. הנה עוד דוגמה קטנה, האם האלכסונים זהים? איך אנחנו יודעים אם הם זהים? אם כל אחד מהאיברים זהה למקביל לו בצד השני, אז הם זהים. אז אנחנו שוב, צריכים רק לולה אחת, כמו שאתם רואים פה, משווים. אם מת איי-איי לא שווה למת N אה, מינ... i n-1-i, או mat length מ-1-i, תחזיר false. אם הכל עבר, עברתי על כולם ולא יחזיר לי false, נחזיר true, סימן שהם כן זהים. אנחנו יכולים לעשות המון תרגילים, ואתם יכולים לראות גם בספרים שלכם, הרבה מאוד תרגילים שמבוססים על האלכסון הראשי ומתחתיו ומעליו, והמשני, אנחנו ניתן פה שתי דוגמאות. פה אנחנו רוצים לחשב בעצם את סכום כל האיברים שמתחת לאלכסון הראשי, כולל האלכסון הראשי. אז אנחנו מתחילים קודם כל מלהגדיר, שיהיה לנו יותר קל, n הוא גודל המטריצה, mat.lnth. זאת פעולה שהיא לא מחזירה ערך, כי היא רק מדפיסה. היא מקבלת מערך דו-ממדי, שאנחנו יודעים מראש שהוא ריבועי, כדי שנוכל לחשב את, את האלכסונים, וסוכמים אותו, אנחנו רואים שאנחנו עוברים בהלולה החיצונית מ-0 עד n, אנחנו עוברים על כל השורות. אבל בעמודות, תסתכלו, אנחנו מתחילים מאינט i שווה j. אינט i שווה j, למה? בשורה הראשונה אנחנו עוברים על כל, בעצם בעמודה, בעמודה הראשונה, אנחנו עוברים שורה-שורה על כל העמודה. בעמודה השנייה אנחנו בעצם מתחילים, אנחנו מתחילים, אנחנו בעצם לא, יש לנו פה, אנחנו לא סופרים את השורה הראשונה. בשורה, בעמודה השלישית, לא סופרים גם את השורה השנייה. קצת מגמגמת, לא נורא. ובשורה, בעמודה האחרונה, אנחנו סופרים בעצם רק איבר אחד. אז כשאנחנו סוכמים את כל... תסתכלו אחר כך, תסתכלו קצת לעומק בתוכנית, אנחנו יכולים ככה לסכום בעצם כל איברי האלכסון, כשאנחנו מתחילים פשוט בלולה הפנימית, כל פעם מ-I. אם פשוט בפעם הראשונה מ-0, אז מ-1, מ-2, מ-3, מ-4. Ee, בצורה דומה אנחנו יכולים לחשב את האיברים שהם מעל האלכסון הראשי, לא כולל אותו. אז פה אנחנו צריכים לעשות עוד איזשהו שינוי אה, קטן בתוכנית. אז אם אנחנו רוצים רק את האיברים שמעליו, אז גם בלולאה החיצונית אנחנו רואים שאנחנו לא מגיעים עד הסוף. אז אנחנו מתחילים מ-i שווה 0 עד i קטן ממט לינקט פחות 1, כי אנחנו לא מגיעים בעצם לאלכסון. וגם, וגם בעלולה הפנימית אנחנו מורידים מפחות i פחות 1, אם אנחנו מדברים על האלכסון המשני, ואנחנו סוכמים את כל האיברים, כי באלכסון המשני אנחנו, כמובן אנחנו מ-i, n-1-i. זהו, אז זאת התוכנית של, של חישוב האיברים מעל האלכסון. אנחנו תמיד צריכים לזכור מה אנחנו רוצים לכלול, כן כוללים את האלכסון, לא כוללים את האלכסון, אז לפי זה אנחנו חושבים, ותמיד טוב, כמו שעשינו פה, לצייר, כשיש לכם שאלה, אם אתם מציירים את השאלה, לפני שאתם פותרים אותה, יש לכם את הפתרון כבר מול העיניים. לא כדאי תמיד לעשות את הכל בראש, זה מאוד טוב לצייר לפני זה, לשרטט איזושהי טבלה ולחשוב גם אולי בערך מהערכים שאתם אמורים לקבל. יש לנו פה עוד דוגמה, החלפת איברים. ניסיתי לחשוב כאילו איפה בחיים אנחנו צריכים לעשות איזושהי החלפת איברים במקום למקום. אז אני קצת אוהבת לשחק כל מיני משחקים במחשב, אז יש לפעמים שנתקעים במשחק ואי אפשר להתקדם. אז יש מין, אפשר ללחוץ על כפתור כזה שהוא עושה שפל, אז אמרתי, ואללה, אולי זה יעשה לי כזה החלפה בין האיברים, אבל בעצם אם נחליף את כל האיברים בתואמים להם, זה לא יעזור לי כנראה להתקדם בתוכנית, אז המחשבה שלי לא הייתה נכונה, אבל זה מה שהתוכנית הזאת עושה, עושה. היא בעצם מחליפה את האיברים מעל ומתחת לאלכסון אה, המשני. אז בואו נראה מה החוקיות. אני ממש אשמתי פה, אחד-אחד, את, ה... את כל האיברים שאנחנו מחליפים. אז נתחיל מהראשון, 0-0, התחלף עם 3.3.0.1, עם 3.2. אלה ההחלפות שאנחנו עושים פה, ואתם רואים פה בעצם את זה לכל האורך. אז הלולאה של השורות היא בעצם תרוץ על כל השורות פרט לאחרונה, כי את האלכסון עצמו, אנחנו לא מחליפים את האיברים, כי בעצם הוא נמצא באמצע, אין צורך להחליף אותם, וכנ"ל גם על העמודות רוצים בעצם על כולם פרט לאחרונה. כל איבר בעצם מתחלף עם המשלים לו, עם מי שמשלים אותו, ל-n-1. אתם רואים את זה ב 0, -0 החלפנו ל 0-1-3-2. ראינו את זה גם בדוגמאות הקודמות, שדיברנו על חוקיות, אז זאת החוקיות פה. אז בואו נרשום את התוכנית. יש לנו פה class change places, בתוכו יש לנו פעולה בשם changing, שהיא מקבלת מערך דו-ממדי, היא תקבל מטריצה ריבועית. ואנחנו מגדירים אינטמפ, כשאנחנו עושים החלפות, יש כל מיני פטנטים אחרים, אבל הכי פשוט זה להגדיר משתנה שהוא זמני, כדי שנעשה את ההחלפה, כי ברגע שאנחנו עושים החלפה, אנחנו מאבדים את הערך. אז אנחנו נכנסים פה ללולאות, כמו שאמרנו, mat-lent פחות 1, mat-lent פחות 1, פחות i, כדי ש... בעלולה הפנימית של העמודות, ואנחנו קובעים את mat ij, טמפ שווה mat ij, שמרנו את הערך של mat ij. עכשיו, גם אם ניתן לו ערך אחר, לא הלך לי לאיבוד. אנחנו מכירים כבר את ההחלפות האלה שאנחנו עושים. מת, ועכשיו אנחנו נותנת לו את הערך של הצד השני. mat ij שווה המשלים לו. מת, מת דוט לינק פחות 1 פחות i, שזה המשלים לו. אם היינו 0, אז הוא יהיה 3. דוט לינק מינוס i מינוס j. אנחנו, גם ה-j שלו, המשלים של j והמשלים של i. אחרי שעשינו את זה, כבר מת IJ קיבל את הערך של המקביל, ועכשיו אנחנו צריכים את המקביל, שיקבל את שלו, שנמצא בתוך טמפ, וזה מה שאנחנו רואים בשורה האחרונה, החלפנו את האיברים. ריבוע קסם, זוכרים? עכשיו יש לנו את הכלים, אנחנו כבר יכולים לחשב ולבדוק אם ריבוע קסם הוא באמת ריבוע קסם אמיתי או לא. אם המטריצה הריבועית היא באמת ריבוע קסם, היא תחזיר true, נכתוב פעולה כזאת, ואם לא, נחזיר false. אז מה אנחנו בעצם צריכים לעשות? יש כל מיני דרכים ליישם את זה, אני מראה לכם את הדרך שאני עשיתי. אנחנו בעצם קודם כל צריכים לדעת סכום של אחד, אחד מהם לפחות, כדי שנוכל להשוות אליו. אז למשל, בואו נחשב את השורה הראשונה בנפרד, נקבל איזשהו מספר, ועכשיו את כל השורות, כל העמודות ושני האלכסונים, נשווה למספר הזה. אם זה יהיה נכון, קיבלנו ריבוע קסם. אז כמו שאמרנו, כל השורות משווים, כל העמודות ואת שני האלכסונים. בכל שלב, אם משהו לא בסדר, נחזיר false. אם הכל עובר בשלום אחרי שבדקנו את כל זה, נחזיר true. אכן, זה ריבוע קסם. היה, כמו שאמרתי, ריבוע קסם, שוב, זה מגיע לנו בכל מיני מקומות בהיסטוריה ואנחנו נפגוש עוד בהמשך השיעור, גם אחרי ההפסקה. היה מתמטיקאי הודי שחי במאה ה-14, שקראו לו נריינה פנדיט. ומה שהוא אמר, שריבוע קסם הייתה לו מטרה, להרוס למתמטיקאים רעים את האגו, ולגרום הנאה לטובים שבהם. אז אנחנו עוד מעט ניכנס לתוכנית. לא הפסקה, אני חושבת, עוד קצת נתחיל, אפשר להתחיל את התוכנית, נתחיל את התוכנית ואז נעשה הפסקה. ואנחנו נראה אם אנחנו מהטובים או מהרעים. מדובר פה בעיקר על, אתם יודעים, נעשה את זה אחרי הפסקה, כשמדברים על ריבוע קסם זה לא רק לבדוק אם הוא אמיתי או לא, בעצם לבנות ריבוע קסם, שיהיה נכון ויענה על כל הכללים, זה הטריק פה, אנחנו לא נתעסק בזה, אתם תוכלו כמובן לעשות את זה בזמנכם החופשי, אבל זאת באמת, זאת הבעיה היותר קשה, במיוחד כשאנחנו מגיעים לריבועי קסם מאוד מאוד גדולים, וכנראה שהוא דיבר על המתמטיקאים האלה. אז אנחנו עם זה נצא עכשיו להפסקה וניכנס לתוכנית הזאת של לבדוק אם באמת זה ריבוע קסם אחרי ההפסקה. אוקיי, okay, אז אנחנו נבדוק אם אנחנו טובים או רעים, כמו שאמרנו, ואנחנו נכנסים ישר לריבוע הקסם ולתוכנית שדיברנו עליה קודם, ובואו ניכנס אל תוך הקוד. אז קודם כל אמרנו שאנחנו נתחיל את הפעולה, אנחנו נמצאים בתוך הקלאס מאג'יק סקוויר, יש לנו פעולה איז מאג'יק סקוויר שמקבלת מערך דומי עדי ובודקת. אז קודם כל, שוב, כמו שעשינו קודם, אנחנו ניקח את הגודל של המטריצה, שאנחנו לא יודעים אותו, כי הפעולה הזאת יכולה לקבל בעצם מערך... דו-ממדי מכל גודל, כדי לבדוק אם זה אה, ריבועי, כמובן, אם זה ריבוע קסם. אז אנחנו רוצים לדעת מה הגודל שלו, ואנחנו נכניס את זה לתוך המשתנה N, שיהיה לנו פשוט יותר בקוד. ונגדיר משתנים לסכום הכללי, נקרא לו סאם, שזה הסכום שאליו נשווה. ונעשה ס, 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 סכום שורות, סכום עמודות וסכום אה, של כל איבר וכל אלכסון. וכמו שאמרנו, אנחנו ניקח קודם כל, נבדוק את השורה הראשונה, כדי שיהיה לנו למה להשוות. אז השורה הראשונה יש לנו... לולאה אחת, אנחנו נכנסים לשורה הראשונה ועוברים על פני כל אחת מהעמודות ומקבלים את ה-Sum, Sun פלוס שווה, ואליו אנחנו נתחיל להשוות. זאת השורה הראשונה. מפה אנחנו עוברים ומשווים, בעצם נכנסים ללולאה, ומשווים את כל שאר השורות לשורה הראשונה. אז אנחנו נתחיל את הלולאה הזאת ב-I שווה 1, כי אנחנו מתחילים מהשורה השנייה. ופה אנחנו נכנסים שוב ובודקים, עוברים על פני כל השורה, צוברים את הסכום. אם הסכום לא שווה ל-SAM, של השורה הראשונה, נחזיר FALS, כן שווה, ממשיכים לבדוק, בדקנו כבר את כל, אנחנו עושים את זה בכל שורה, בדקנו את כל השורות, בואו נעבור לעמודות, אנחנו עוברים לעמודות, אותו דבר, פה אנחנו כן עוברים מ-0 עד הסוף, את כל העמודות, כי לא, לא בדקנו את השורה הראשונה, סוכמים את כל העמודות, שוב, אם הסכום לא שווה, מחזירים FALS, כן שווה, אנחנו ממשיכים בתוכנית. ואנחנו ממשיכים ומשווים הלחסון, את האלכסונים. אז כמו שראינו קודם, גם כאן אנחנו משתמשים בלולאה אחת, גם כדי לצבור את הערכים של השורה של האלכסון הראשי, גם של המשני. ואנחנו רואים בסוף, אנחנו בודקים, אם סם אלכסון ראשי לא שווה לסכום הראשון, או שהסכום של האלכסון המשני לא שווה, אנחנו מחזירים פולס. אז בכל אחד מהמקרים האלה אנחנו מחזירים פולס. אם כולם החזיר, לא יחזירו false, סימן שהכל בסדר, הכל עבר בשלום, נחזיר true, וזה אומר שבאמת הגענו לריבוע קסם. אז בואו נבדוק את הפעולה, את התוכנית, על הצו שלנו החמוד שראינו אותו מלפני 4,800 שנה מסין. אז אנחנו לוקחים את, בעצם את המטריצה שנמצאת על הגב של הצו, ואנחנו נבנה את המטריצה, ואנחנו גם נבנה אותה ומיד נציב בה את הערכים האלה, ונריץ את הפעולה, אנחנו נדפיס פרינט מטריקס, ואז אנחנו נשאל אם הוא Magic Square, נגיד Magic Square, אם לא, נגיד שלא. ומה שקיבלנו פה, Magic Square כמובן, אנחנו לא נראה את כל ההרצה של התוכנית, לא נעשה על זה תלוות מעקב כרגע, זה מאוד פשוט, אנחנו, אתם יכולים בקלות לבדוק, שבאמת כל אחד מהם שווה ל-15, גם אנחנו צונים גם שורות. ואכן זה magic square. אבל אנחנו פה הולכים קצת להסתבך יותר. זאת ההגדרה שגם בספרי הלימוד אנחנו רואים שזה ריבוע קסם, סכום שורות עמודות ואלסונים. אבל ההגדרה המתמטית היא קצת יותר מדויקת, ואנחנו נלמד את ההגדרה המתמטית של ריבוע קסם עכשיו. אז יש לנו פה דוגמה בצד למטריצה ריבועית, 4 על 4. מה שאמרנו קודם עדיין תקף, זאת מטריצה ריבועית בגודל n על n. סכום כל שורה, כל טור וכל אלכסון, זה, את זה כבר עשינו. אבל הסכום הזה נקרא קבוע קסם והוא מחושב על ידי נוסחה. זה לא שאנחנו יכולים לקחת ריבוע אין, אה, שלוש על שלוש ולהגיד, את זה אני רוצה לעשות סכום עשר וריבוע אחר הסכום יהיה חמש עשרה, אלא לריבוע קסם אמיתי, על פי ההגדרה המתמטית, יש לו סכום קבוע לכל שורה עמודה ואלכסון, והוא נקרא קבוע קסם. החישוב הוא מאוד פשוט. m2n, הקבוע, הקסם, שווה n בריבוע ועוד 1, כפול n לחלק ל-2. ובמקרה שלנו, n בריבוע 16 ועוד 1 17, כפול 4 לחלק ל-2, כפול 2 34. אז יהיה לנו, אם אנחנו רוצים לבדוק שזה ריבוע קסם אמיתי, אז ב-4 על 4, כל שורה אלכסון ועמודה יהיו צריכים להיות שווים ל-34. ובנוסף לזה, אנחנו רוצים לראות שיהיו לנו, כל האיברים יהיו שונים זה מזה, והערך שלהם יהיה מ-1 עד n בריבוע, כלומר מ-1 עד 16. יוצא מכך שגם אף מספר לא יחזור פעמיים כמובן, ולא יהיה לנו אף מספר שבעצם חסר. אבל אנחנו נכלול את כל זה בחישוב שלנו שוב, ההגדרה היא שיש לנו סכום קבוע, וכל המספרים חייבים להיות בו. Euh, ניכנס עוד קצת, לה... אמרנו שריבוע קסם הוא הקסים אנשים לאורך ההיסטוריה, גם בא... באומנות, ואנחנו רואים פה בעצם euh, פסל שנמצא euh, על היצירה המפוארת של גאודיה סגרדה פמיליה, אנחנו רואים פה פסל של יהודה איש קריות, ולידו, אם תסתכלו היטב, תראו מה שנראה כריבוע קסם, ארבע על ארבע. בואו נסתכל עליו מקרוב. אז כבר כשאתם מסתכלים בבת ראשון, אחרי שדיברנו קודם, אתם יכולים להבין שזה... באמת ריבוע קסם אמיתי, חסרים פה מספרים, יש לנו פה מספרים כפולים, לפי הנוסחה, קבוע הקסם צריך להיות 34, אבל אם אנחנו נעשה חישוב, אנחנו נראה שכן, זה ריבוע קסם על פי מה שעשינו בהתחלה, אבל כל שורה שווה 33, זה לא ריבוע קסם אמיתי, כששאלו את מי שתכנן את זה, אני לא זוכרת את השם, זה לא גאודי בעצמו, מי שתכנן את ריבוע קסם, הוא בחר במספר 33, כי ישו היה בן 33, תצלבו אותו, לכן הוא בחר ב-33. אז אמנם זה יפה וסימבולי, אבל זה לא ריבוע קסם מתמטי אמיתי. אז בואו נכתוב תוכנית שתבדוק לנו ריבוע קסם, אבל עד הסוף לראות שהוא באמת באמת אמיתי, גם מבחינת שיש לו תבוע קסם, וכל מספר חוזר רק פעם אחת, ויש לנו את כל המספרים, אז נוסיף קצת לתוכנית שכבר עשינו. אז כמו אנחנו רואים את הנוסחה, זה לא עובר את הנוסחה, זה לא ריבוע קסם מתמטי. סורי, יפה, אבל לא. אז שוב, בואו נתאים את התוכנית שלנו. כבר ראינו קודם את הסכומים, מצוין, אבל אנחנו יכולים לעשות את זה קצת אחרת. קודם כל, אנחנו צריכים לחשב את קבוע הקסם. אנחנו לא ניקח את השורה הראשונה, שאולי היא שגויה ונשווה אליה, כי אנחנו קודם כל רוצים לחשב את קבוע הקסם. נעשה את זה, נחשב פעם אחת, נבדוק גם שכל מספר חוזר רק פעם אחת, ושהוא בטווח מ-1 עד n בריבוע. למה כתבתי אין אחת? אין בריבוע? עשיתי פה טעות. עברתי למצגת הזאת מאה פעמים. איך לא ראיתי את הטעות הזאת? עכשיו ראיתי אותה. אוקיי, אז אנחנו צריכים להיות בטווח מאחד עד אין בריבוע. אז זהו, בואו נראה איך נעשה את זה בתוכנית. אנחנו נתחיל קודם כל בחישוב קבוע קסם, כמו שאמרנו, ואיך אנחנו בעצם יכולים לזכור שפגשנו במספר הזה. אנחנו נשתמש פה במבנה נתונים. עזר, אני משתמש במערך נוסף. הוא יהיה מערך של בוליאנים, שבעצם כל פעם שאנחנו נפגוש מספר, אז אנחנו נלך למציין במערך הבוליאנים של המספר הזה, וניתן לו ערך 2, הרי מערך בוליאנים חדש, שרק יצרנו אותו, יש לו ערך ברירת מחדל false לכל אחד מהאיברים. אז אנחנו נבנה את המערך הבוליאנים הזה. במקרה הזה אני בחרתי, שוב, אני כתבתי את התוכנית, אתם יכולים לעשות את זה אחרת, אני בחרתי... לבזבז עליו עוד קצת מקום בזיכרון ולעשות מערך בגודל n בריבוע פלוס 1 כדי שכל איבר יהיה בדיוק במספר שלו. אז 0 הוא יישאר פולס, ויש לנו מ-1 עד 17 מבחינת אינדקסים, זה אומר יש לנו בעצם 17 מקומות ואז האינדקסים יהיו מ-0 עד 16. אז ככה אני יכולה כל פעם שאני אפגוש מספר, אם הוא מ-1 עד 16, אני אכניס אותו לתוך המערך. ואם אני אפגוש באותו מספר שוב, אני אראה שהוא כבר true. תזכיר לי את התוכנית. למשל, אם נשים את הערך 2 במקום, במקרה הזה, נגיד מת 2-3, ערכו 3. אז אני שיניתי את המקום 3 במערך בוליאנים שלי, ואם אני אפגוש שוב את המספר 3, אני אגיד, אופס, זה לא ריבוע קסם מתמטי. אנחנו ניכנס יותר לתוכנית ואתם תראו את זה יותר. אז אנחנו נסרוק, אחרי שקבענו את... בעצם את, את הקבוע, אז אנחנו לא צריכים לעשות את הסכום של השורה הראשונה, כי כבר יש לנו את הסכום, את, את קבוע הקסם, פשוט עוברים על כל השורות, כל המדוקות האלכסונים. אבל לפני, אבל במקביל לזה, אני רוצה גם לבדוק את ה... יש לי את כל המספרים, ואם אף אחד מהם לא חוזר פעמיים, כל מה שדיברנו קודם. אז בואו נראה מה אנחנו עושים. אנחנו נכנסים לשורות, אנחנו עושים את הכל בעצם, כי בשביל היעילות, אנחנו לא נעשה כמה לולאות נפרדות, אלא בזוג לולאות אחד, מקוננות, אנחנו בעצם נעשה את כל הפעולות האלה בבת אחת. אז בואו ניכנס. אנחנו כמובן עוברים uh, for int i שווה 0 על כל, על כל השורות, uh, קובעים sum שווה 0, שזה הסכום לכל שורה, int j עוברים על כל העמודות, ואנחנו מתחילים קודם. if values mat ij, או oh, mat ij, if values mat ij, מה זה אומר? איף מה? אני שואלת, האם הערך, כשאנחנו מדברים על בולי, אנחנו לא צריכים לשאול האם הוא אמת, אנחנו שואלים האם הוא, ואנחנו מתכוונים לאמת. אז אם, אם הערך הזה הוא אמת, אנחנו לא צריכים להגיד שווה true, אלא אנחנו אומרים, if values, אם הוא קיים, אם הוא כבר true, או אם הוא יותר גדול מ-n בריבוע, אם אני מקבלת 17, הוא לא בטווח, תחזיר false, זה לא חוקי. אם עברתי את המבחן הזה, המספר לא קיים עדיין, והוא בתוך הטווח שלי, אז אני נכנסת ו... ונכנסת למע... למערך הבוליאנים, ונותנת לו עכשיו את הערך true, כדי שבפעם הבאה, אם נפגוש בו, אז אני אקבל את, ה... את הפולס שלי. אז אני, אם עברתי את המבחן, הכל בסדר, אני נכנסת למערך הבוליאנים שלי, ועל יוזמת ij יושבת true, ובאותה הזדמנות כבר סוכמת. אני עושה באותה... באותה לולאה, בשביל יעילות, לא לעשות שוב ושוב אותה פעולה. אני כבר עושה את הסכום, מקבלת את סכום השורה, שאני כרגע מדברת על השורות, ומשווה את השורה הזאת ל- magic constant, משווה את זה לקבוע הקסם. אם לא שווה לקבוע הקסם, אני מחזירה false, כן שווה, ממשיכים הלאה. אז שוב, עשינו פה בעצם בזוג לולות, כמו קוננטר אחד, עשינו כמה פעולות, בדקנו שהמספר עדיין לא נמצא במערך בוליאנים, ושהוא נמצא בטווח. אם הכל בסדר, אנחנו נאמיר לתשו, נציב תשו במקום של המספר הזה מהחבוליאנים, נסכום, נשווה את הסכום, הכל עשינו בקבועה לאחד והם ממשיכים הלאה. ברגע שאנחנו עוברים לעמודות ולאחסונים, אנחנו בעצם חוזרים למה שעשינו קודם, כי כבר בדקנו שכל המספרים נמצאים, ושהשורות הן שוות לסכום הקסם, והמספר נמצא בטווח. כל מה שאנחנו צריכים לעשות עכשיו זה רק לבדוק עם העמודות, והאחסונים שווים לקבוע, לקבוע הקסם. וזה ממש דומה למה שראינו בתוכנית הראשונה שעשינו. החלק הזה הוא פשוט, לא שינו בעצם שום דבר. רק במקום להשוות לשורה הראשונה, משווים לקבוע שכבר הגדרנו אותו. אנחנו נריץ את הפעולה הראשית על, ניקח את הריבוע הקסם הזה שראינו בברצלונה ונציב את הערכים שלו פה. ונריץ IS MAGIC SQUARE, עם המטריצה הזאת שקוראים לה מאט 2, ואנחנו יודעים כבר מה התוצאה, כי כבר ראינו את זה בעיניים, אבל שוב, כשאנחנו מדברים על ריבועי כסף מאוד מאוד גדולים, לא תמיד קל לנו לראות בעיניים ולבדוק, אנחנו יכולים פשוט להשתמש בתוכנית. אז הנה, ונעשה קצת איזה מין מעקב קטן אחרי המטריצה הזאת. אז קודם כל אנחנו נכנסים INT N שווה מאט דוד לנק, אז N שלנו יהיה שווה ל-4, הוא הקסם, כמו שאמרנו, 34, ואנחנו בונים מערך בוליאנים בגודל 17. כי אמרנו, האפס, אנחנו לא משתמשים בו. דרך אגב, בתוכנית לא הכנסתי בדיקה אם הוא לא קטן מאפס, לא הכנסתי מספרים שליליים, אפשר להוסיף את זה גם, אני לא הכנסתי את זה כאן. רק בודקת שאנחנו לא יותר גדולים מ-16. זהו, אז זה, ככה התחלה הגענו לפה, בנינו מערך בוליאנים של 17, וכולם כרגע false. עוד לא התחלנו את התוכנית, אנחנו רואים למטה, קיצרתי את זה קצת, אבל תאמינו לי שבמערך עצמו יהיו לנו 17 מקומות. ואנחנו נכנסים לתוכנית, נכנסים לשורות. אנחנו רואים פה טבלת מעקב. מת 0, 0, אנחנו בשורה הראשונה, בעמודה הראשונה, הערך שלו הוא 1, תסתכלו על, על ריבוע הקסם, הערך שלו הוא 1. אני נכנסת למערך הבוליאנים, values 1, עדיין false, אנחנו רואים פה למטה, הוא false, אין לנו עדיין, רק התחלנו. האם הנאם גדול מ-16? לא, סבבה. לא מחזירים פולס, כי אנחנו בסדר, המספר לא גדול מ-16, הוא עדיין לא קיים בבוליאנים, ואנחנו יכולים להמשיך כי הכל בסדר, ואנחנו נמשיך, ומה שנעשה, שני דברים, אחד, אנחנו נציב true במקום, במערך הבוליאנים, במקום עם האינדקס 1, שהוא שווה למספר שאנחנו ראינו בריבוע הקסם, וגם נתחיל לצבור את הערכים. אז כרגע הסם שווה 1. אנחנו עוברים לאיבר הבא, 14, ושוב בודקים, איבר 0, 1, מספר 14, הולכים למערך הבוליאנים 14 פולס, יופי, האם הוא גדול מ-16? לא, מצוין, אנחנו יכולים להמשיך. אנחנו נחליף אותו ל עכשיו במקום 14 מערך הבוליאנים יהיה לנו 2, והסכום יהיה 15. עוברים לשורה הבאה, אתם כבר רואים, אנחנו קיבלנו שוב את המספר 14, כבר בשורה הראשונה אנחנו נופלים, לא היינו צריכים להיכנס הרבה לתוכנית. ה-value true, אז אנחנו נופלים פה, מה שאומר שאנחנו מחזירים false, וזה not a magic square, נפלנו אפילו בשורה הראשונה כבר. האמת שלא היינו צריכים אה, לעשות פה הרבה. טוב, אז אה, לא הצליח לו, לא. אמנם זה יצא נורא יפה, ו-33 והכול. אה, בואו נבחן עוד יצירת אומנות, אבל קודם נדבר קצת על האומן של היצירה הזאת, היא נקראת מלנכוליה, ונשמע קצת על האומן. הוא נולד במאה ה-15, הוא היה צייר, אמן את פס עץ וגם תכריתים, זה תכרית נחושת, מה שאנחנו רואים פה, ורישום. הוא שלח ידו גם במתמטיקה וגיאומטריה. הוא חקר פרופורציות, פרספקטיבה, אנטומיה, ואפילו תכנן כלי תעופה. אתם מנחשים? אני יכולה לנחש מה ניחשתם. אם הייתי אומרת לכם שהוא נולד באיטליה, אפילו בלי שאמרתי את זה, אני מניחה שהרבה מקרים ניחשתם שזה דווינצ'י. הוא שלח ידו באומנות, הוא תכנן כלי תעופה, פרספקטיבה, אנטומיה, אבל לא, האמן הזה נולד בגרמניה. הוא עשה דברים מאוד מאוד דומים. גם חי נולד באותה תקופה. וקוראים לו אלברך דורר. והוא צייר את ה... הוא חרט את התחריט הזה שנקרא מלנכוליה. ואם תסתכלו, יש פה המון המון אלמנטים בתחריט הזה, גם מתמטיים וגם אחרים, אתם רואים פה, אפשר לראות פה מטוטל, לא מטוטלת, עם אפשר לראות פה שעון, שעון חול, אפשר לראות איזשהו פעמון, ולמעלה, למעלה, למעלה, אנחנו רואים גם ריבוע קסם, שזה הנושא שלנו. אז היצירה היא תחריט מנחושת משנת 15-14, מעל הראש של האישה אנחנו רואים את מה שנראה כמו ריבוע קסם. קצת היה קשה לראות את החמש ותשע, אז אני הוספתי ככה, שתראו שזה יותר ברור. בשורה התחתונה יש מעין חתימה של דירר. מה אנחנו רואים? מספרים חמש עשרה וארבע עשרה שבמרכז מציינים את שנת היצירה. וארבע ואחד שמשני הצדדים הם ראשי התיבות שלו, D ו-A, אלברך דורר. נו, עוד אחד שהתאים לעצמו את הריבוע קסם כדי שהוא יהיה יפה. גם לשם שלו, גם לשנה שהוא יצר אותה. אז בואו נבדוק אם זה באמת ריבוע קסם או שגם הוא שיחק עם המספרים. בואו נבדוק. אז אנחנו פה, לא עשינו, לא נעשה את זה אחד-אחד, בואו ניכנס שוב לאותה חלק תוכנית שעשינו קודם, אנחנו עוברים, מתחילים מהמספר 16. הוא לא נמצא עדיין עם המחבוליאנים, ניתן לו שור, נתחיל לצבור, טו-טו-טו-טו, קודם כך אנחנו רואים, אני מדברת רק על השורה הראשונה. יש לנו 16, 3, 2, 13, אף מספר לא חזר פעמיים, אף מספר לא יותר גדול מ-16, והסכום 34. אנחנו בקבועה הקסם. מצוין. אני לא אראה את זה פה בתוכנית, אבל, אה, לא נעשה מעקב על הכל, אבל אם אנחנו ננכנס שורה-שורה, אלכסון-אלכסון, אנחנו נראה ונריץ את התוכנית, שאכן, הוא הצליח גם שזה יהיה מעניין, גם שנת היצירה, גם הרשת תיבות שלו, וזה ריבוע קסם אמיתי. אם אתם רוצים ללמוד עוד קצת על ריבוע קסם של שדיר, תסרקו פה את הברקוד הזה שאתם רואים עכשיו, ותוכלו לקרוא עוד קצת גם על היצירה שלו, על היצירה הזאת מלנכוליה, ובכלל עליו. לסיכום השיעור, היום אנחנו בעצם המשכנו לדבר על מרתום ממדי ועל מקרה פרטי, ומקרה עוד יותר פרטי. מקרה פרטי שזאת מטריצה ריבועית, שבה מספר השורות ומספר העמודות הוא שווה. ו... וראינו איך מחשבים את האלכסון הראשי ואת האלכסון המשני, ודיברנו ריבוע קסם, גם ריבוע קסם אולי פשוט, בלי השכלול המתמטי, אבל אם הש... ה... ריבוע קסם מתמטי הוא יותר מעניין, הוא יותר מדויק, וראינו בעצם איך אנחנו יכולים לחשב אותו, וגם פה טעיתי וכתבתי מ-1 עד n-1, חייבת לתקן את המצגת הזאת, אז מ-1 עד n בריבוע, כמו שדיברנו קודם. זהו, אז זה היה השיעור על... בשיעור הבא אנחנו ניכנס שוב עוד יותר למערך דו-ממדי ואנחנו נדבר על סימטריה במטריצות וזה מאוד מאוד מעניין, אז נתראה בפעם הבאה.